בוקר טוב, יום ראשון, שמח. אני כרגע מעלה סרטון, הוא יעלה היום אחרי הצהריים. נעליים שלי עושות רעש, ממש מעצבן, אני חייבת לעשות עם זה משהו. אז כרגיל, כמו כל יום ראשון, אני מתעוררת לצלילי האי-רובוט ששואב את האבק ומחריש את האוזניים, ואני לא מבינה מה הקטע שלו. יש לו סכסוך איתי, אבל אוקיי. כל השבוע שעבר בעצם לא צילמתי סרטונים בגלל שהשיער שלי נראה זוועה ולא רציתי לעשות עליו מחליק. ואז עשיתי את ההחלקה, ועד שההחלקה תפסה, עכשיו בערך, למרות שכאילו השיער מבולגן אז לא להתייחס לזה, אבל ההחלקה תפסה, אני רוצה לראות אם היא באמת תחזיק עוד חפיפות, ואם כן, אז אני כמובן אוכל להמליץ לכן על ההחלקה הזאת סוף סוף, כי אני יודעת שכבר קיץ ויש בנות שמחכות לזה, אבל אני לא רוצה סתם להגיד דברים ולהמליץ על דברים, ואז שבסוף זה לא יעבוד, אוקיי? אני הולכת לבדוק את ההחלקה הזאת לפחות לאורך של 3 חפיפות, ואז אני אעדכן אתכם. היי שים, אז אני הולכת לאימון, כאילו זה איזשהו חוג בחדר כושר החדש שנרשמתי אליו. הסיבה שאני הולכת לכל כך הרבה אימונים, כאילו אם תהיתן, זה קודם כל כי יש לי מלא זמן פנוי. ודבר שני, בגלל שנשארו לי כמה פעמים שאני צריכה להמשיך ללכת למאמן שלי, ששילמתי עליהן, כדי לסיים אצלו בעצם את הכרטיס יעז. אז כאילו, בעצם קניתי 10 אימונים, ונשארו לי עוד איזה 5 או משהו כזה, או שקצת יותר, לא זוכרת. אבל כן, אז בגלל זה אני הולכת כל כך הרבה להתאמן. אבל זה סבבה, כי עכשיו קיץ, אז no complaining. היי, בוקר טוב, יום שני. אני רוצה להראות לכם משהו, אוקיי? אז אני קניתי את המסקרה הזאת של סקרה, שהיא נותנת נפח, ווליום. ומבחינת הפורמולה היא בדיוק כמו המסקרה הקלאסית. עכשיו, אני לא בן אדם ששם 3-4 שכבות של המסקרה, אבל אני רוצה שתסתכלו על הריסים בכל זאת. אני כאילו הלכתי לישון עם מסקרה ממש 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 בטעות, פשוט נרדמתי. מסקנה, צריך להסיר את האיפור לפני שנכנסים למיטה בכלל, מסתבר. תראו את מיקי מאוס שמה, עדיין ישן. אוקיי, אז לגבי המסקרה, היא החזיקה מעמד כל הלילה. כאילו בדרך כלל מסקרות הן כזה מתפוררות או לא יודעת מה, אבל זה 2 שכבות של מסקרה, אני חושבת מאתמול, או שכבה וחצי, משהו כזה בקטנה. וככה זה נראה, אז כאילו זה גם די עמיד. כן, רציתי לפרגן לסקרה על המסקרה הזאת, והיא עולה איזה 15 שקל, אז שווה. ורציתי לפרגן לסקרה גם על הבראו ג'ל הזה שלהם. אתמול האמת היא ששילבתי את 2 הגוונים, את ה-02 בחלק החיצוני ואת ה-04 בחלק הפנימי, ואני אוהבת, וזה עדיין גם כן לא ירד, כאילו הייתי צריכה להוריד איפור, אבל אני אוהבת איך שזה יחזיק מעמד, כאילו וואו, וואו. עכשיו יום שני, מור היום בלילה כבר נוסעת לנתב"ג. אני כל כך עצובה שעזבת אותי. לא נורא, יש אינטרנט בכל מקום בעולם. טוב שאנחנו כפר גלובלי קטן. ואני הולכת לאכול איתה ארוחת בוקר כדי להיפרד ממנה כמו שצריך. וזהו, זה הכל לבינתיים. שלום מור! שלום! תספרי לכולם מה השפתון שלייך. לומייר 2 של קיירקור. 2! מור טסה הבוקר הבא. אוקיי, לפנות בוקר, מחר לפנות בוקר. היא טסה לי. טסה לי! אבל לא נורא, אני אחפור לה בוואטסאפ כל הזמן. והעיקר שיהיה לך נסיעה טובה ושתשמרי על עצמך ולא תשכחי לעולם את הכבל המפצל ואת המתאם ואת המתאם, רגע אוקיי, קלטו
הבנייה הזאת היא בת שבוע בלבד, תסתכלו על הדבר הזה. הצמיחה שלי כל כך, כל כך, כל כך מהירה. אני לפעמים לא יודעת מה לעשות, זה כאילו צומח כל כך מהר. עכשיו עלק פה טיפונת נרס, זה לא כזה קריטי, אבל כאילו הרבה מכן שאלתם אותי כל כמה זמן אני עושה מילוי, אז אני צריכה מילוי כבר כנראה משבוע הבא, אז אצלי זה מחזיק שבועיים, כי הצמיחה שלי היא סופר מהירה, אם הצמיחה שלכן איטית יותר, אז כמובן שזה תצטרכו מילוי אחרי יותר זמן, אבל זאת הצמיחה שלי, וזה ממש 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 מבאס. פה גם נהרס לי הלק ואין לי כוח לתקן את זה, אבל כאילו, קלטו עד כמה, כמה מהר זה קורה, אוף. עכשיו, אין לי תלונות, זה לא שאני מתלוננת, הכל בסדר, אבל כן, כאילו להפך אני אוכל לצלם את הסרטון יותר מהר ממה שציפיתי, וכן, אני אעשה לכם סרטון של איך אני מורידה את הבנייה ואיך אני עושה מילוי, אז אני נגיד אקח שתי ציפורניים, על אחת אני בעצם אעשה מילוי, ועל הציפורן השנייה אני פשוט אוריד את הבנייה, ואני לא יודעת אם אני אמשיך עם הבנייה או לא, אבל נראה, נצטרך להבין אם כן או לא. היי שלום, היום יום שלישי, כבר הספקתי לצלם שני סרטונים, אני כל כך מאושרת שהספקתי, ואני עושה רושם ראשוני על המייקאפ הדאבל וויר של אסתי לאודר, אז זה סרטון נוסף שהוא בתהליכים, וכמובן שאני אסיים לצלם אותו היום. אז בעצם צילמתי מדריך לאיפור הזה, וצילמתי סרטון של הדבקת ריסים, מדריך להדבקת ריסים סוף סוף. אתן מחכות הרבה זמן והוא יעלה בקרוב. אתן יודעות משהו? אני רוצה לספר לכם. אתן יודעות שאני מתאמנת, ו אתמול נשקלתי אצל המאמן וממש התבאסתי. עכשיו, אני הכי מבינה שזה כולה מספר ושהכי חשוב זה איך שאת מרגישה בפנים והכל. הקטע הוא שאחוזי השומן שלי הם 2% שומן פחות, שזה מצוין, זה אומר שאני בכושר, זה אומר שיש לי הרבה יותר שרירים ושאני הרבה יותר חזקה והרבה יותר עובדת ופחות שומנים. אבל עליתי איזה קילו וחצי מאז השקילה הקודמת, לפני איזה חצי שנה אצלו, כן, הוא שקל אותי רק לפני חצי שנה כשרק התחלתי להתאמן. עכשיו, כשהתחלתי להתאמן אני דווקא ירדתי במשקל, וכאילו ירדתי באיזה 2 קילו, ואני לא יודעת מה קרה, אולי זה מה שאני אוכלת בזמן האחרון, או שאולי שתיתי הרבה מים, או שמה שאכלתי ספציפית אתמול שגרם לי, כאילו גרם לי להיות כבדה יותר. אני לא בטוחה מה הסיפור שם, אבל אני ממש התבאסתי, לא בקטע של לבכות עכשיו, ממש לא, אבל זה מאכזב, כי אני כן עושה פה איזשהו תהליך של להיות בכושר ולהתאמן ולהתחזק, אבל אני כן רוצה קצת לרדת במשקל. עכשיו, אני ממש לא הטיפוס של דיאטות, ואני מאוד אוהבת לאכול דברים מתוקים והכל, ואם אני אגביל את עצמי ואני לא אוכל ממתקים נגיד במשך יום יומיים, אוקיי? עכשיו, אני לא זה קצת שוקולד פה, איזושהי עוגיה כאן, סוכריה, לא יודעת, מה שיש בבית, כי יש לי אחים קטנים וסבתא שמאוד אוהבת לפנק. כן, ואני מוצאת שנגיד אני נמנעת מממתקים איזה יומיים, אז אחרי, כאילו אחרי יום נוסף אני כבר כזה מתחרעת על הדברים האלה, וזאת בעצם החולשה שלי, דברים מתוקים. אז אני כאילו צריכה לעבוד על זה, אני לא יודעת איך אני אעשה את זה. אם יש לכם עצות, טיפים, אני אשמח שתגידו לי בתגובות, אני באמת מחפשת עצה. כי אני יודעת שהרבה מחיתוב וירידה במשקל זה באמת קשור למה שאוכלים ולא רק לאימונים, ואם אני כבר מתאמנת אז אולי יש דברים מסוימים שאני יכולה לעשות ושיעזרו לי, שיעזרו לכן, אז בבקשה תחלקו איתי את המידע הזה אם יש לכן רעיונות. וכן, אז אולי אני צריכה קצת יותר לשמור על מה שאני מכניסה לפה, שזה בסדר. אני לא מדברת על דיאטה עכשיו, אני מדברת יותר על אורח חיים, על חשיבה יותר בריאה, שאני פשוט צריכה לסגל לעצמי. אז כן.
אז קיבלנו משלוח מאתר בובו, החברה של הבגדים, האתר של הבגדים אונליין. אני ואימא שלי הזמנו כמה דברים, היא הזמינה כבר מהאתר הזה כמה סמלות שהיא ממש אוהבת. ואז הזמנתי בעקבותיה גם כמה סמלות לדעתי. ואני הולכת לפתוח ולראות מה יש בפנים, הזמנו שתי חבילות, יש עוד חבילה בדרך. ואני רוצה לראות מה יש בפנים. כל פריט מגיע בתוך שקית נפרדת משלו. אוקיי, אז זרקתי על עצמי את השמלה הרנדומלית הזאת, היא סתם שמלה שחורה, עם פרחים כאלה. אם בא לכן לראות הול שלם על המוצרים שבעצם הזמנתי, אז אני אשמח לעשות משהו בסגנון. אני כאילו מתכננת כמה הולים של בגדים, אבל אני לא יודעת אם זה באמת ילך, ואם כאילו תרצו לראות דבר כזה, אז אם כן תגידו לי. לא סובלת אותך, רובוט. שלום, אז היום יום רביעי. אני היום הולכת להצגה עם אמא שלי בקריית חיים. זאת בעצם הצגה בהשתתפות של מאיה דגן, אני לא זוכרת איך היא נקראת, אבל אם זה יהיה יפה אז אני אגיד לכן. שבוע שעבר הייתי איתה בהצגה שנקראת מה עושים עם ג'ני, ולאמא שלי קוראים ג'ני, והייתה מין בדיחה סביב זה, כי הלכנו עם חברות שלה מהעבודה. ההצגה הייתה ממש חמודה, ואני מקווה שגם היום ההצגה תהיה מעניינת ומגניבה. עשיתי אימון שלשום של רגליים. אני לא יכולה לזוז יומיים כבר. כואבות לי הרגליים, כואבים לי השרירים, השריר של הרגל האחורית כואב, השריר של התאומים כואב, תפוס. מה עוד כואב לי? הטוסיק, כבר לא כל כך, אבל מה שהכי כואב לי זה מהתרגיל של הדדליפט, השרירים של הגב, כמובן לא במרכז של הגב, לא עמוד השדרה, אלא השרירים שמעל תחת, אז שני השרירים ממש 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 תפוסים אצלי, בגלל שהפעם בעצם גם הרמתי קצת יותר משקל וגם עשיתי את זה עד הרצפה ולא רק עד הברכיים כמו שהיה מותר לי לעשות בפעמים הקודמות, וזה היה ממש קשה. אז אני מצד אחד גאה בעצמי ומצד שני ממש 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 כואב לי וקשה לי לזוז ולהתכופף ולהתיישר ואוץ' אוץ'. זה מה שראינו שבוע שעבר. שלום אמא. אתמול אמא נרשמה לערוץ שלי. אני נרשמתי בשמה פעם ראשונה. מה, עוד לא התחילה. רק אתמול, אתם קולטות מתי אמא שלי נרשמה לערוץ שלי? אני לא יודעת לעשות את זה. את נוגעת באף, אנשים אחר כך יחשבו שאת מחזקת באף. אז תורידי. סתם, זה בצחוק, זה הומוריסטי. את יודעת, בקושי אנשים צופים בוולוגים. אולי כשאני אהיה מפורסמת ומיליונרית והכל. כן, אני אראה לכם את הבמאי. שלום, היום נגמר יום חמישי. צילמתי, שקט, צילמתי בבוקר סרטון של מזל תאומים. היינו בחתונה בערב, ומחר אנחנו נוסעים ללונה גל. ויקטור גונב את כל הפוקוס, תתעלמו, תתעלמו.